אני מזמינה את דוקטור דניאל גוטליב, שהוא פסיכולוג קליני ומטפל משפחתי ומנהל קליני במכון שינוי, להרצאתו מטפלים במאבק גירושין. בהצלחה. בוקר טוב. כשנכנסתי הבוקר שמתי לב ליחס פה בין גברים לנשים והערתי למארגנים שאני לא יודע אם אני אמצא פה מניין של גברים. אז חשבתי שהבעיה הכי גדולה שלי זה תפילת מנחה. עכשיו בהפסקה התברר לי שהבעיה היא חמורה שבעתיים כשרגליי נדחקו משירותי הגברים. אבל מה לעשות? קודם כל תודתי לכל מארגני הכנס, באמת כבוד גדול הוא לי שהתבקשתי להיות פה הבוקר ולשתף אתכם קצת בחוויות שלי מחדר הטיפולים. ואני לא כל כך חושב שאני חדש דברים, כמו שאני יותר רוצה לכוון זרקור על דברים שאני חושב שקורים אצל כל אחד מאיתנו כשאנחנו ניגשים לתפקיד הקשה של טיפול במשפחות הנמצאות בתהליכי גירושין, שזה אומר התקופה לפני, תוך כדי ואחרי, וכמו ששמענו הבוקר, אחרי הגירושין זה למעשה forever. ואני יכול להגיד מהניסיון שלי שזה גם כאשר אנשים נמצאים כבר בגיל הבגרות, ילדים עדיין חוזרים לחוויות שלהם את הגירושין של ההורים, לפעמים עם אותו רגש שחוו את התהליך לכתחילה. למעט אולי, ואני מדגיש אולי, מקרים של מוות, גירושין אינם מבין החוויות הכי משמעותיות והכי קשות איתן נדרשים אנשים להתמודד במעגל החיים המשפחתיים. מטבע התופעה, הגירושין משפיעים על כל המעגלים של מערכת בה חי האדם. המערכת הזוגית, המערכת ההורית, המערכת המשפחתית, המערכת החברתית, המערכת המשפטית והמערכת הכלכלית. בשונה מאבני דרך נוספות במעגל החיים המשפחתיים, גירושים מהווים אירוע אשר לעתים אינו נקודתי בלבד, כמו שאמרנו, אלא דבר שממשיך או נמשך עם הזמן תוך כדי התפתחות או הצטמצמות. כך לדוגמה, בשונה ממקרים של מוות של הורה, שבו עיקר ההתמודדות של הילד והמשפחה היא בתקופה שלפני ואחרי המוות, ואילו בהמשך הדרך המשפחה מוצאת לעצמה איזון חדש, במקרים רבים של גירושין המתח שבין ההורים מתמשך, וכך גם השפעה שלילית על הילדים, ולא משנה באיזה גיל הילדים. תהליך הגירושין שונה ממשפחה למשפחה, הוא מושפע ממרכיבים שונים כגון מספר השנים שהזוג היה נשוי, הימצאותם או אי-הימצאותם של ילדים, הרקע התרבותי של המשפחה, בני זוג חדשים, המערכת של בני משפחה אחרים, או המעורבות של בני משפחה אחרים, והמשמעות הכלכלית, וגם דברים שקשורים לחברה ולאישיות של שני ההורים. רוב מקרי הגירושין עוברים בשקט יחסי, אבל ובלי תהליכים משפטיים ארוכים, ואת אלו אנחנו פחות רואים בקליניקה. אין מלחמות, אין מריבות, פחות בלגנים, יש פחות מעורבות של פסיכולוגים, וברוב המקרים אין השחתה של כל חלקה טובה. לעומת זאת, ישנם מקרי גירושין המתנהלים בכל ענות גבורה, אשר גוררים או סוחפים לתוכם משאבים, אנרגיות ודמויות רבות, אשר בסופו של דבר מעסיקים את המערכות, המשפט ובריאות הנפש בצורה לא פרופורציונלית.
בשיחה היום אנחנו נתמקד על מקומו של המטפל בתהליך הזה. לא כל כך מהמקום של איך מטפלים במשפחות מתגרשות, כי אם איך המשפחות האלו ותהליך הטיפול משפיעות עלינו המטפלים. למרות שלא נתמקד היום על שיטות או גישות טיפוליות, הרי שהמסקנות אותנו אנחנו נסיק מבחינת השפעת הטיפול על המטפל, תוכלנו בהמשך להאיר את דרכנו הטיפולית. אין כל ספק כי כל מה שקורה בחדר, האמירות וההתנהגויות של בני המשפחה, וכן גם התגובות והמחשבות והרגשות של המטפל, הופך להיות חלק מהטיפול, ונושא איתו את הכוח לסכל את הטיפול מחד, או לאפשר את הטיפול ואת תהליך השינוי אותו הטיפול אמור לשרת מאידך. בגדול אנחנו מדברים היום על העברה נגדית או ה-counter transference של המטפל, תופעה שהיא מרכזית לחשיבה טיפולית באסכולות טיפוליות מסוימות, אבל אשר בסופו של דבר קיימות בכל טיפול, גם בטיפול אשר אינו מדביק עליו את התווית הזאת. בקצרה, העברה הנגדית היא התגובה של המטפל למטופל, לתוכן דבריו, לצורת ההתייחסות שלו, הכללית ולמראה החיצוני שלו, לצורת הדיבור שלו, לסיפור חייו, לעולם הערכי שלו, לסדר העדיפויות שלו ולאופן ההתמודדות שלו וכן הלאה. הרעיון הוא שכל מטופל מעורר דברים מסוימים אצלנו המטפלים, דברים שקשורים להשקפת העולם שלנו, לחיים האישיים שלנו, למועקות שלנו, יש לנו כנראה, ולבעיות הלא בטורות שלנו, גם כאלו יש. היעדר, אני חושב, אני מדבר על עצמי, זה לא שייך לכם, היעדר מודעות של המטפל לרגשות המתעוררים אצלו, עלול להביא לכך כי ההבנות שלו והתגובות שלו, במקום שישקפו וישרתו את הצרכים של המטופל, יהיו מעין פורקן לצרכים של המטפל, ופה כמובן תמונה סכנה גדולה. נתייחס כמה דקות לייחוד של הטיפול במשפחות בשלבי גירושין. הטיפול במשפחות כאלו הינה קשה, ובמידה מסוימת שונה מהטיפול הרגיל אותו אנחנו רגילים לעשות. שלא כמו הטיפול הסטנדרטי, אם יש דבר כזה, שבו המטופל מגיע עם רצון להשתנות, גם אם לצד הרצון הזה קיימת אמביוולנטיות לא מבוטלת, בטיפול בגירושין, לעתים קרובות, המשפחה מגיעה לטיפול בהחלטה של בית משפט או פקידת הסעד, ללא שכל אחד מבני המשפחה מרגישים את הצורך לתהליך טיפולי, לבדיקה פנימית של כל מיני דברים, או לבצע שינויים בחיים. גם אם שני ההורים מעוניינים בטיפול, הרי שלעיתים קרובות קיימת אצלם ציפיות שונות לגמרי לגבי המטרות והיעדים הטיפוליים, וגם, כפי שנדבר עוד מעט, גם לגבי תפקידו של המטפל. העבודה הטיפולית עם אדם שהטיפול נכפה עליו הינה קשה שבעתיים לעומת עבודה טיפולית רגילה. ברגע שאדם נשלח אליי לטיפול ולא הגיע לטיפול בגלל שהוא חושב שאני מטפל טוב או מתאים לעזור לו, אלא רק בגלל שהשופט או פקידת הסעד החליטו על כך, אני עלול בתור מטפל להתקל בהתנגדות אשר מקורה אינו בהכרח בטיפול שלי, בהתייחסות שלי או באישיות שלי, כי מעצם זה שהטיפול מתקיים בכפייה. המטפל רך לבב עלול להירתע מהיחס העוין הזה, או אפילו להגיב בהתנגדות מצידו, בהתרפסות כלפי אותו מטופל תוקף, או במשיכת ידיו מהטיפול. לא קל למטפל לגייס את האמון של ההורה אשר אינו רואה ומבין את הצורך בטיפול, ואשר כועס על עצם היותו במהלך אשר בתחושתו נכפה עליו. במידה ובתור מטפלים אנו רוצים להעניק למטופלים את מה שהם רוצים, נצטרך לקבל מראש כי הסיכוי לרצות כולם הינו מראש קלוש במקרים שכאלו. צריכים אמנת להבין מה קורה בתוך הטיפול, גם להסתכל על המעטפת המערכתית
וכשאנחנו מדברים במשפחות כאלו, המערכת בהחלט נמצאת איתנו בחדר. לפני שניגש להתמודדות של המטפל, באמת יש לעמוד לרגע על ההקשר המערכתי בו מתקיים הטיפול. פעמים רבות הטיפול במשפחות בגירושין מתקיימת בהקשר של מאבק משפטי, או בצל של איום של מאבק. משמעות הדבר כי במובן מסוים בתוך חדר הטיפולים יושבים לא רק המשפחה, בני המשפחה והמטפל, אלא גם גורמים אחרים הקשורים למאבק, כגון עורכי דין, פקידת סעד, פקידות סעד, שופטים וכל מיני נשמות טובות שלפעמים יש במשפחות. נרצה או לא נרצה, לעתים אנו יכולים ליצור את עצמנו נתונים ללחצים מצד גורמים אלו. עורך דין החותר לתוצאה מסוימת, פקידת סעד הרואה בנו גואל ומושיע, או שופט אותו אנחנו רוצים להרשים, אשר העביר עלינו מקרה שיותר מתאים לחדר הטיפולים מאשר לעולם המשפטים. אילכך, עלינו לבדוק את עצמנו האם לחצים שכאלו, מוצדקים או לא מוצדקים, יש בהם בכדי להשפיע על העבודה שלנו. נראה כי כל עוד הם מדרבדים אותנו לעבודה מקצועית יותר, יש לברך עליהם. אולם ברגע שאותם לחצים גורמים לנו לפעול בניגוד לאמות המידה המקצועיות שלנו, או אפילו בניגוד למצפון שלנו, הרי שעלינו לקרוא את עצמנו לסדר. קל להגיד אני לא לחיץ, אבל בפועל קשה מאוד לעמוד בלחצים, במיוחד אם אנו אנשים נחמדים, אשר לא אוהבים לאכזב, רוצים לעשות טוב לכל העולם, ומנסים לרצות אנשים, ואשר ביסודנו גם לא כל כך נעים לנו שכועסים עלינו. אני חושב שזה נכון באמת לרובנו, לפחות לי זה נכון. במקרים מסוימים, בהם אנו עובדים עם זוגות בתהליכי גירושין, אנו יכולים למצוא את עצמנו נתונים, נותנים עדות בבית משפט, או לפחות כותבים דיווחים או חוות דעת לבית המשפט. מצב כזה יכול בהחלט להשפיע על האופן שבו אנחנו מתייחסים לטיפול. כך לדוגמה, מטפל אשר מפחד מהגעה לבית המשפט, ויש יותר מאחד או שניים כאלו, או ממתן חוות דעת, יכול לנווט, אולי בטעות, את הטיפול לכיוון מסוים, אשר אולי לא יחייב אותו בסופו של דבר באימות בבית המשפט. למי שהיה בבית המשפט, הוא יודע שזה מבין המצבים היותר קשים לנו בתור מטפלים, בגלל שאנחנו לא יכולים להסתתר מאחורי דלת סגורה אטומה, ואנחנו צריכים באמת לפרוס בפני כל העולם את מה שאנחנו עושים, ולא כל העולם, לפחות באולם בית המשפט, סימפטי במיוחד למה שאנחנו עושים. יש אנשים שנורא מפחדים מהמעמד הזה, ומצוות יש גם אנשים שנורא רואים בזה אתגר. כמו כן, מטפל אשר מפחד מחקירתו של אחד מעורכי הדין, יותר ממה שמפחד מחקירתו של משנהו, יכול גם הוא בצורה לא מודעת להטות את הטיפול, או לפחות את האופן שבו הוא רואה את הדברים. כך גם מטפל אשר יש לו עניין להגיע לבית המשפט, יכול מדעת או שלא מדעת להטות את הכיוון הטיפול למטרה הזאת. נכון, זה נשמע מאוד לא מקצועי, אבל זה מסוג הדברים שקורים, ואנחנו בתור בני אדם בהחלט מושפעים ממה שקורה סביבנו וסביב הטיפול. כמו כן, שלא במקרים רגילים של טיפול, בהם תוכן הטיפול נשאר בחדר, פה הוא יוצא, הוא מוצא את עצמו בדוחות, בכתבי ביתין ובעדויות שלפעמים אנחנו נדרשים לתת. לא רק שהסודיות של המטופל, שהוא בסיס לכל טיפול, איננה יכולה להתקיים, אלא שגם המטפל איננו יכול לחוש את המוגנות הנובעת מזה, שאף אחד איננו בעצם יודע מה קורה מאחורי הדלת האטומה של חדר הטיפולים. ולכן הייתי אפילו אומר שעבור מטפלים שנמצאים בתהליכי הכשרה, מה שיכול להיות תרגיל מאוד מעניין בשבילם, זה להעמיד אותם כביכול על דוכן העדים,
על מנת שיסבירו את מה שהם עושים בחדר הטיפולים, וגם שיגנו על מה שהם עושים ומה שהם אומרים. אם אנחנו חושבים על זה מתוך העבודה שלנו, אז יכול להיות שאנחנו גם נעבוד לפעמים בצורה קצת יותר טובה. אנו בתור מטופלים יש לנו תגובות, גם כמו כפי שיש לה, אנחנו בתור מטפלים יש לנו תגובות כפי שיש לה מטופלים שלנו, ואני רוצה לדבר על כמה מהם. אחד מהמאפיינים העיקריים של תהליך הגירושין הוא ההתמודדות עם כעס. הכעס של ההורים האחד על השני הוא בדרך כלל המאפיין הדומיננטי של התהליך, ומקורו בתחושת האובדן, בתחושת הפגיעה, בתחושת אי הצדק, מהתביעות ההדדיות, מהשמצות, ואולי בעיקר מהפגיעה הנרציציסטית הנובעת מהגירושין. לעתים קרובות עוצמת הכעס כה חזקה כך שהוא מתפשט לכל עבר, הוא מוצא לעצמו ביטוי בכל זירה, לעתים ללא הבחנה, ללא ובצורה בלתי נשלטת, ולעתים קרובות המטפל גם מוצא את עצמו בתור מטרה לכעסים האלו, אם שבצדק ואם שלא בצדק. עלינו לזכור כי אנשים הנמצאים במאבק קיומי ומתמיד משנים קצת את האופן שבו הם רואים וחווים את העולם. ראשית כל, הם מפתחים חושים מחודדים על מנת לזהות כל איום אפשרי או כל דבר העלול לערער את מעמדם במאבק. כמו כן, מתפתחת נטייה לראות את העולם בצורה דיכוטומית קצת, כאשר העולם מתחלק לשניים, אלו שהם באדם ואלו שהם נגדם. קל מאוד לנו למטפלים ליפול אל תוך הפח הזה. אנחנו נבחנים כל העת, ואנחנו לא תמיד נתפסים על ידי המשפחות האלו בתור גורמים טובי לב שרוצים רק לעזור, אלא בתור אנשים שהם חלק מהמאבק, ואנשים שאולי גם אפשר לנצל אותנו, לטוב או לרע, לשם קידום סדר יום שיש למי מבין ההורים. הבעיה היא שברוב המקרים סדרי היום מנוגדים קצת אחד בשני. לעשות פרפרזה על דברי הנביא, אין מטפל בארץ אשר לא יחטא. כלומר, כל אחד מאיתנו בעבודה הטיפולית שלנו עושה טעויות. לפעמים אנחנו מועדים בלשוננו, לפעמים אנחנו לא אמפתיים מספיק, לפעמים אנחנו לא קולטים נכון את הניואנסים, ולפעמים אנחנו מזוהים עם אחד מהצדדים. בטיפול רגיל, כאשר זה קורה, חלק מהמטופלים יכולים להגיב אלינו בסלחנות, בהבנה ובענייניות. יתרה מזו, הטעות שלנו והתגובה של המטופל יכולים לשמש חומר לטיפול, והזדמנות לבחון את הדינמיקה העומדת מאחורי אופן התגובה של המטופל לתסכולים, לתחושת אי צדק ואף לפגיעות. אבל מה שיכול להתאפשר בטיפול אינדיבידואלי, כאשר המטופל מגיע לטיפול מרצונו החופשי ומתוך מטרה כן לבחון את עצמו ואולי גם להשתנות, קורה לפעמים בטיפול, לא תמיד יכולה לקרוא כאשר שני אנשים נמצאים בסכסוך קיומי, האחד עם השני, והם יושבים יחד בחדר בתוך סיטואציה אשר על אף שהיא אמורה להיות טיפולית, איננה תמיד נתפסת ביניהם, אלא כעוד נדבך במאבק יותר גדול. בנסיבות שכאלו, התנהגותו והתנהלותו של המטפל נבחנות בזכוכית מגדלת, והוא או היא נאלץ לדרוך ביתר זהירות, על מנת שלא להתפס בתור אחד שמזוהה עם צד אחד נגד השני. היות ומדובר במאבק קיומי בין ההורים, כל טעות של המטפל, גם הכי קטנה, יכולה להתפס כלקיחת צד במאבק, והכעס כלפי המטפל יהיה כמובן בהתאם, ולפעמים גם מעבר לכך. זאת אומרת, אנחנו נכנסים פה למאבק הקיומי של ההורים,
ואם אתה לא באדם, אתה נגדם, ואם אתה נגדם, כמו בכל מאבק קיומי, צריכים לפעמים לחסל אותך. התמודדות האישית של המטפל עם הכעס, ככלל, אני חושב, לא יודע, אנשים לא אוהבים שכועסים עליהם. במיוחד כאשר הכועס ממלא תפקיד חשוב בחיים של האדם, כגון הורה, בן זוג, ילד, חבר, או אפילו מטופל, אשר בסופו של דבר הוא זה אשר משלם את המשכורת שלנו בצורה ישירה ובצורה עקיפה. וכאשר הבן אדם יכול מחר להפיץ את ברבים או את שמנו הטוב או את שמנו הלא כל כך טוב. יש לנו דרכים שונות להתמודד עם כעס המופנה אלינו. חלקן יעילות יותר וחלקן יעילות פחות. האופן שבו אנחנו מתמודדים עם הכעס בהקשר הזה יהיה בעל משמעות רבה, לא רק לגבי השאלה אם הטיפול ימשיך או לא, אלא אולי גם לגבי עצם התהליך הטיפולי. לפעמים כעס המופנה אלינו מאיים עלינו. הוא מקשה עלינו לחשוב ולשקול. בקיצור, הוא יכול גם לשתק אותנו. אנחנו יכולים אוטומטית לדחות את הכעס ולהשאים את המטופל בהתנגדות ובהשלכה. יש הרבה מילים יפות איך להוריד מאיתנו את האחריות על מעשינו. זורקים את זה על מישהו אחר. לעומת זאת, מנגד, אנחנו יכולים מיד לחוש כי אכן מגיע לנו שיחסו עלינו. אנחנו טעינו, אשמנו, בגדנו, פשענו. כי טעינו, כי לא הבנו נכון את המצב, וכי לא הפעלנו שיקול דעת מתאים. בשני המקרים, אם הגבנו בצורה כזאת, איבדנו את כוחנו בטיפול, ונתנו את ידינו לכל דעלים גבר. נכון? מי שיותר חזק הוא גובר. נכון? במאמר מוסגר, בהגה הישראלית, במקום כל דעלים גבר, אומרים כל דעלים גבר, נכון? פרויד היה לו, אני מניח משהו להגיד על זה. יוצא שמי שצועק הכי חזק, הוא זה אשר שולט בטיפול, ומקבל את מה שהוא רוצה ללא דיון ענייני. מטפל אשר אינו יכול להתמודד עם כעס של מטופלים, ואשר אין לו ביטחון עצמי ביכולת הטיפולית שלו, לא יכול לטפל במשפחות אלו. ואם אנחנו מדברים כבר על פחד, אני חושב שאפשר להגיד, לפחות מהמקום שלי, כשאני בטיפול, הכל אישי. זאת אומרת, אני שם ומה שקורה זה גם משפיע עליי באופן אישי. אני רוצה להגיע לתוצאות מסוימות, אני רוצה להגיע להרגשות מסוימות שלי בטיפול. אחת מהתגובות של המטפל היא פחד. פחד מאובדן שליטה אצל מטופל, חשש מפגיעה אישית, ופחד מתחושת ביזוי. מטפל אשר עיניו בראשו יכול בהחלט לפחד מכך שהמטופל יפגע בעצמו, יפגע בבן הזוג, או אפילו יפגע במטפל. לכל הדברים האלו יש תקדימים. מיותר לציין ולהדגיש את התופעה של כמעט רווחת במדינה, שאנשים, בדרך כלל גברים, אשר רוצחים את בני הזוג שלהם בהווה או בעבר, ולא בכל המקרים, לא בכל המקרים, אבל בחלק גדול מהמקרים, כמובן הדבר מתקיים על רקע איזה סכסוך בנישואין או גירושין. אני בהחלט יכול להגיד, כי כל פעם שאני שומע בחדשות על סיפור שכזה, עד שמתפרסמים פרטים ועד שאני יכול להיות בטוח כי לא מדובר במשפחה אשר נמצאת או הייתה בטיפולי, ליבי מחסיר מספר פעימות. כמו כן, היו מספר מקרים בהם הכעסים של אחד מבני הזוג הופנו אליי עם על ידי איומים, הטרדות, והגשת תלונות או תביעות, דברים שמי שלא יתנסה בהם, אני אומר לכם, זה לא נעים, לא צריכים להתנסות בהם לדעת את זה. אחת מהדילמות הקשות במקרים כאלו היא האם לעדכן את השופט, במידה וזה מקרה שבא מבית משפט, הדן בתיק, ובכך אולי לגייס תמיכה
אולי לפחות נחמה בהתמודדות האישית שלי, כאשר לא נעים שמישהו מאיים עליי ועוקב אחריי ומטריד את הילדים שלי, גם אם במחיר של יצירת הטיה בעיני השופט נגד אחד מההורים המתדיינים לפניו. תמיד השיקול היא האם במה שאני, אם אני מדווח אחר כך לבית המשפט על מנת שאני ארגיש יותר טוב, שאני אקבש יותר הגנה, האם בכך אני פוגע משהו בהתנהלות במשפחה. בדומה, אני יודע כי לא פעם ולא פעמיים פקידות סעד חשופות לאנשים המציקים להם, המאיימים עליהן ומגישים נגדן תלונות, ובכך נדרשות לשקול אם הן רוצות או צריכות להפסיק את טיפולן במשפחות האלו. אבל גם שופטים לא פטורים מההתלבטויות שכאלו, במיוחד במצב שצד אחד מבקש לפסול שופט, והשופט צריך להחליט אם הוא נענה לבקשה, אם או שמה הוא מסתכן בכך שהבקשה תופנה לערכאה גבוהה יותר, ומשם הוא ייפסל להמשיך את הטיפול בתיק. במידה ואחרי ככלות הכל השופט נשאר לדון בתיק, אחרי שיש בקשה פסילה, נדרש השופט להפעיל כוחות אדירים על מנת בכל זאת לשמור על האובייקטיביות שלו. דבר שאני מעריך הוא נורא קשה. כמו שאנחנו אמרנו, יש גם חשש לפעמים לאלימות במשפחות האלו ויש איומים, וההתמודדות של המטפל עם אלימות בין ההורים יכולה גם היא להשפיע על התפיסה של ההורים את האובייקטיביות של המטפל. כאשר ישנה אלימות, המטפל כבר אינו יכול לשמור על האובייקטיביות שלו. אנחנו לא יכולים להגיד שזה בסדר, אנחנו לא יכולים לשתוק. ונדרש לא רק להוקיע את האלימות, אלא גם לייעץ לקורבן לגבי מה שהוא יכול לעשות, וזאת על פי החוק למניעת אלימות במשפחה. וברגע שאנחנו עושים את זה, גם אם המטפל אינו בעל ראייה מערכתית לגבי הסיבה לאלימות, לגבי הדינמיקה אשר יוצרת ומקיימת את האינטראקציות האלימות בין בני הזוג, הרי שהוא בהחלט נאלץ לנקוט עמדה אשר יכולה בהחלט להתפרש על ידי צד אחד בתור הזדהות עם הצד השני. ברגע שאני אומר לאישה, את אישה מוקט, את יכולה לגשת למשטרה או ללשכת הרווחה, אז אני נתפס בתור לוקח צד, ואני צריך להתמודד עם זה במסגרת הטיפול. כמו בכל אינטראקציה טיפולית אחרת, כך גם בטיפול במשפחות בגירושין, הטיפול מעורר דברים אצל המטפל, ודברים אלו עלו להפריע לו בטיפול המקצועי, הענייני והאובייקטיבי. על המטפל להיות מודע לרגשותיו, לאופן שבו הוא מדבר עם המשפחה, עם עמיתיו למקצוע וגם עם עצמו. עליו לזהות אם מול משפחה מסוימת הוא מגיב ופועל בצורה שונה מזו שהוא בדרך כלל מגיב ופועל, ועליו לשאול את עצמו מספר שאלות. דוגמה, צריך לשאול את עצמו, האם המקרה הזה מעורר בי דברים הקשורים בעברי האישי, בדברים שקורים לי היום בחיים, והאם הדברים האלו אולי גורמים לי להיות מוטה כלפי, לחיוב או לשלילה, כלפי אחד מההורים. המטפל צריך גם לשאול את עצמו, האם אחד מההורים מנסה ליצור אצלו תגובה מסוימת, האם מישהו מנסה להכעיס אותי, להצבן אותי, והאם יש משהו בתגובה הזאת שעולה אצלי, שיש בו ללמד, יש בה ללמד על דברים שקורים בחיים של הזוג או במערכת היחסים שבין ההורים לבין הילדים. המטפל צריך גם לשאול את עצמו, האם, כמו שאמרתי לפני כן, יש דמויות אחרות בתוך המערכת שהוא מנסה לרצות, שהוא מפחד מהם, או שהוא מרגיש שהוא חב להם חובה זו או אחרת. וכמובן, כמו בכל טיפול, גם
המטפל צריך לשאול את עצמו, האם אצלו קיימת הטיה מגדרית, דתית, שיכולה לפגוע באובייקטיביות שלו, דברים שקשורים למי צריך לטפל בילדים אחרי הגירושין, דברים שקשורים למשמורת, דברים שקשורים להתנהלות הדתית לדוגמה של משפחה. אציין פה רק שיש כמה סוגים של שני סוגים עיקריים של הטיה בטיפול. אחת היא הטיה על בסיס דברים אישיים, כמו שאמרנו, כמו גיל, מגדר, תרבות, דת או חברה, נכון? זה דברים שהם כולם ברמת המודע. זאת אומרת, אני יודע שאני גבר ואני יודע שמולי יושבת אישה, אני יודע שאני דתי ומולי יושב אדם שברמה אחרת של דתיות או שלא דתי. ולעומת זאת יש גם הטיה אשר מקורה בהעברה נגדית, ב-counter transference, שהיא קשורה לתגובות האישיות של המטפלים ללקוחות, תגובות אשר חורגות מהתגובות הרגילות של המטפל ואשר מקורן בעברו האישי ובחוויותיו הקודמות של המטפל במערכות יחסים אחרות, ודברים כאלו בדרך כלל לא מודעים. אנחנו לא תמיד יודעים למה אנחנו מגיבים בצורה מסוימת לבן אדם מסוים. הטיה זו יכולה למצוא לעצמה ביטוי פנימי בצורה של מחשבות או הרגשות ובצורה חיצונית באמצעות מגוון של התנהגויות, כגון הניסוח של הדיבורים או הדיווחים, ההערות שלנו במהלך הטיפול וצורת הדיבור שלנו, האופן ההקשבה שלנו ללקוחות. הנטיות והטיות קיימות בכל טיפול, אלא שייתכן וכאשר מדובר בטיפול בזוג שבו מן הסתם אנחנו מזדהים יותר עם אחד לעומת השני, ייתכן וההטיות שלנו משני הסוגים ימצאו ביטוי חריף יותר וישפיעו יותר על הטיפול. אבל העברה נגדית לא תמיד צריכה להיות משהו שלילי או משהו שמפריע לטיפול. אדרבה, לפעמים העברה הנגדית, התגובה שלנו למשפחה, לזוג, יכולה להיות אובייקטיבית ועניינית, ולעיתים התגובה שההורה אחד יוצר אצל מטפל, יש בה בכדי לחשוף לא מעט מהתגובה שאותו הורה מעורר אצל ילדיו. זאת אומרת, הרבה פעמים כשאני יושב עם משפחה, אני יכול גם להגיד להם איך אני מרגיש איתם, אבל אני יכול גם להגיד להם שלו הייתי הילד שלכם והייתי יושב פה, אני הייתי יוצא ואני הייתי בורח, אני הייתי רוצה לבכות או לצעוק, ואנשים לא תמיד קולטים את זה בעצמם. מידע זה שאנחנו מקבלים מהתגובות שלנו יכול להיות חשוב מאוד למטפל, במיוחד אם במסגרת הטיפול הוא אמור גם לתת המלצות או אפילו הנחיות לגבי אופן ההתנהלות עם הילדים. נכון, יש טיפולים שונים, אבל הרבה מאוד מהטיפולים בזוגות בשלבים אלו ואחרים של גירושין, בסופו של דבר הטיפולים קשורים באיך ההורים צריכים להתנהל מול הילדים. לדעתי, כפי שאמרתי, אחד מהאלמנטים המרכזיים של העבודה עם זוגות בתהליכי גירושין, אשר יכול לעורר תגובות חזקות אצל מטפלים, הוא הנושא של כעס ועוינות. מטפל העובד עם משפחות אלו נדרש לבחון היטב את האופן שבו הוא מגיב לכעס ועוינות. האם הוא נרתע ומפחד? האם ההתנהגויות אלו מעלות את הכעס והעוינות שלו? האם הוא מנסה להתכחש לכעס? האם הוא מנסה לעשות שולם מבלי להתמודד עם המהות של הכעס? האם הוא מפחד מהכעס? האם הכעס מזכיר לו את הכעס שלו על אחרים או את של אחרים עליו? אני יכול להגיד שלפעמים אני משתמש בכעס שלי בצורה מודעת, ולפעמים אני מרשה לעצמי, לפעמים בצורה שנראית מאוד לא טיפולית, גם להביע את הכעס שלי ישירות כלפי ההורים, לפעמים גם תוך שימוש בשפה, נגיד, לא הכי יפה ובמילים קשות, בגלל שלפעמים זה מה שנדרש על מנת להוציא את האנשים מהמקום שבו הם תקועים. תחום אחר נוסף שעלול להשפיע על הטיפול
הוא החיים האישיים של המטפל עצמו. מיותר לציין כי במידה והמטפל נמצא הוא בתהליכי גירושין, או שהוא עבר תהליך גירושין, המחשבות הרגשות שלו עלולים בהחלט להשפיע על השיפוט הקליני שלו. אבל לא רק זה, מטפל במצב כזה יכול לראות את עצמו מושיע את הילדים, או יכול לראות את עצמו בטיפול, או יכול לראות בטיפול הזדמנות לרפא כאבים שהוא בעצמו נושא בליבו שנים רבות. אם משהו, הרי שמדובר בהזדמנות של הצד הבריא, או יותר נכון, אם אנחנו כבר מזדהים עם משהו, אז אולי אנחנו יכולים להזדהות עם הצד הבריא של המטופל, עם כוחות האגו שלו והמניטיות שלו לבנות ולקדם את עצמו. אני חושב שזה מה שאנחנו עושים הרבה בטיפול זוגי, ולפעמים אנחנו צריכים גם להסביר את זה לזוג, שגם אם ברגע מסוים נראה או נדמה כי אנחנו מזדהים עם אחד מבני הזוג, אנחנו לא כל כך מזדהים איתו, כי אם בכוחות ובתובנות הנכונות שהוא מביא לטיפול, וכעבור מספר דקות אנחנו יכולים למצוא את עצמנו מזדהים או מזדהים כביכול עם בן הזוג השני. בטיפול אינדיבידואלי אנו יכולים לאפשר לעצמנו להזדהות עם הקליינט, גם אם בכך אנחנו מזדהים איתו במאבק שלו עם בן אדם אחר. אכן, מבחינה אתית, המטפל האינדיבידואלי נדרש לשמור לאינטרסים של הלקוח שלו, במידה מסוימת בצורה שבה הלקוח מגדיר את האינטרסים. ולמעט באותם מקרים בהם קיימת חובה משפטית להגן על הזולת מפני הלקוח, או להגן על הלקוח בפני עצמו. לעומת זאת, בטיפול זוגי, הנאמנות של המטפל צריכה להיות לשני בני הזוג, מה שלא פעם מכניס אותו המטפל לקונפליקט נאמנות, ואף לעתים מונע ממנו לפעול בצורה אשר באופן מובהק תהיה לטובת האחד, ובו ועת באופן מובהק לרעת השני. לפעמים אנחנו לא יכולים לרצות את שניהם ביחד. אם בטיפול זוגי רגיל המטפל מוצא את עצמו לעתים תקוע בין שני בני הזוג, הרצונות שלו, השקפות העולם שלהם, הצרכים שלהם והציפיות שלהם, הרי שכאשר מדובר בטיפול בהקשר של גירושין, הבעיה קשה שבעתיים. במסגרת טיפולים שכאלו, על אחת כמה וכמה, כאשר המטפל נדרש לתת חוות דעת לבית המשפט, המטפל לא פעם מזהה התנהלות בצידו של אחד מההורים שהוא בפירוש שלילי או פוגע בילדים. חשוב לציין כי במיוחד כאשר מדובר בטיפול זוגי, גם אם הילדים אינם חלק מהטיפול, על אחת כמה וכמה כאשר מדובר בטיפול משפחתי, המטפל מחויב גם להם הילדים, וצריך להימנע ממתן יד לצעד זה או אחר אשר יש בו בכדי לפגוע בילדים. נשאלת אם כן השאלה, האם בטיפולים מהסוג הזה עלינו לדרוש מעצמנו לשמור על ניטרליות? האם זה בכלל אפשרי, כפי שהיינו עושים במקרים רגילים של טיפול? ואפילו גם במקרים רגילים של טיפול זוגי, שבו אנחנו מאוד מנסים לעשות את זה. נדמה כי הפתרון לשאלה הזאת, כמו הפתרון לשאלות אתיות אחרות, שוכן באופן שבו אנחנו מגדירים את תפקידנו. הן מעצמנו והן מול המטופלים שלנו. לדעתי, אין הגדרה אחת אשר הינה נכונה לכולם. מטפל יכול למלא מספר תפקידים שונים, אלא שיש לתאם את התפקיד, או יש להתאים את התפקיד לצרכים ולציפיות של המשפחה, ויש להבהיר למשפחה מראש את גבולות התפקיד, כולל גבולות הסודיות וגבולות הנאמנות. ישנם הורים מתגרשים או גרושים אשר באמת ובתמים מעוניינים בטיפול ובייעוץ מקצועי. המטרה האמיתית שלהם היא לשפר את צורת ההתנהלות שלהם מול הילדים, שיפור התקשורת ביניהם ויצירת אווירה בריאה יותר עבור הילדים. הלוואי והיו לי יותר מקרים כאלו.
טיפולים שכאלו אינם קלים יחסית, ודי דומים לאותם טיפולים רגילים, אותו אנחנו רואים בקליניקות שלנו. עם זאת, חלק ניכר מההורים המגיעים לטיפול סביב גירושין, מגיעים לפני שסיימו את תהליך העיבוד של האובדן והאבל, ואינם עדיין פנויים לגמרי להתמקד בצורה עניינית על העתיד, על מערכות היחסים שלהם, ויותר מזה אפילו על הצרכים של הילדים שלהם. חלקם הגדול גם אינו רוצה להיות בטיפול, אלא שכפעם השד, ואם לא השד, אז לפחות בית המשפט. הם עדיין נמצאים באותו שלב שבו הם רואים את העולם בצורה דיכטומית, כמו שאמרנו. או שאתה איתם, או שאתה נגדם. כך שאין להם עדיין את הבשלות ואת המוכנות הרגשית לקבל את העובדה, כי המטפל לא תמיד מצדד איתם, ואף לעתים מאתגר אותם בצורה אשר מתפרשת כמעשה תוקפני. לא פעם בטיפול מהסוג הזה, אני יכול לשאול שאלות, אני יכול לבחון אצל הורה את ההחלטות שלו, את המעשים שלו, ומיד אני נתפס בתור תוקף. וזה מהמקום של הרגישות של האנשים, ומהמקום של כל העולם היא זירה משפטית. לעומת זאת, כאשר ידוע ברור מראש כי התפקיד של המטפל הוא לתאם בין ההורים, כגון בתיאום הורי, אזי המטפל יכול להרגיש יותר בנוח בכך שהוא לפעמים מזדהה יותר עם אחד מההורים ופחות עם השני. יחד עם זאת, מעבר להזדהות נקודתית, טיפולית עם צד אחד, על המטפל להיזהר במשנה זהירות לבל ימצא את עצמו מזדהה עם ההורה החזק, התוקפן, או עם ההורה החלש, שהוא הקורבן. מטפל הנופל בפח הזה מסתכן, ובסופו של דבר הוא גם מסכן את המשך הטיפול. ההזדהות שלנו עם התוקפן, או ההזדהות שלנו עם הקורבן, בהרבה מקרים יכול להיות קשור להשקפת העולם שלנו, לתחושת הצדק שלנו, לאישיות שלנו, ולחוויות קודמות שלנו בחיים האישיים. אנחנו נדרשים הרבה עבוד עם זוגות בעלי השקפות עולם שונות. וכמו בכל טיפול, על המטופל להיות מודע להבדלים בהשקפת העולם שבינו לבין המטופלים שלו, ועל לו לתת להשקפות העולם שלו להשפיע על הראייה הקלינית שלו את המטופל. אנחנו במציאות לא תמיד מטפלים רק עם אנשים שהם דומים לנו, רק עם אנשים שהם חיים את החיים שלנו כפי שאנחנו חיים, ולפעמים זה מעמיד אותנו במצב של מבוכה מסוימת. אין זה אומר, כמובן, כי חדר הטיפולים צריך או יכול להיות נקי מהשקפת עולם ומההשפעה שלהם, ואף לדעתי בהחלט ניתן לדבר על השקפות העולם האלו. אלא שעל המטפל להיזהר שלא לנסות ולגייס את המטופל והשקפת העולם שלו מחד, או מידך שלא להיות ביקורתי לגבי השקפת העולם של המטופל. עם זאת חשוב לציין כי תמיד קיים קו מאוד דק שמפריד בין השקפת עולם שהיא לגיטימית, שבה המטפל לא יתערב, לבין השקפת עולם שאינה לגיטימית, לפחות בכל, בכך שהיא קשור בפגיעות, שהיא פוגעת במטופל. ששם אולי יש להתערב, או לפחות להביא את המטופל לבחון את עצמו ואת השקפת העולם שלו. כאשר אנחנו עובדים עם זוגות בתהליכי גירושין, ייתכן שאחד מבני הזוג יהיה במקום אחד מבחינת השקפת העולם, חינוכית, ערכית, חברתית ודתית, ויש כמובן לקחת בחשבון כי הפער ביניהם בנושאים אלו תרמו או גרמו לפירוק הנישואין. לפעמים הסכסוך עלול להיות דווקא סביב הנושאים האלו של השקפות עולם שונות, אם בגידול הילדים, אם בדתיות, אם בצורת חיים, ובכך תמונה הסכנה כי המטפלים יצפו מהמטפל לקחת עמדה, והמטפל אולי יעשה זאת ברצון רב
מבלי שיהיה מודע לכך שהוא עושה זאת. דוגמה מובהקת לכך היא דוגמה של קבלת החלטות על זרם חינוך של ילדים. בשעה שהמטפל מחזיק בדעות דתיות מסוימות, ואולי תאומות את אלו של אחד מההורים, ואילו ההורה השני מחזיק בדעות אחרות. כאן מאוד חשוב שהמטפל לא ינסה בחדר הטיפולים לנהל את המאבקים החברתיים, הערכיים, הדתיים שלו, אלא ישרת כמה שיותר נאמנה את הצרכים של ילד. יש מקומות אחרים שמטפלים יכולים לנהל את המאבקים החברתיים שלהם. כמו שאמרתי, לפעמים אני משתמש בתגובות שלי בתוך הטיפול. זאת אומרת, אין צורך שהמטפל יסתיר את רגשותיו, לא את הכעס שלו ולא את התסכול שלו, ולא תמיד צריך יותר מדי לעבוד על עצמו, לכבוש את הרגשות האלו. הכעס בהחלט יכול להיות תגובה עניינית ולגיטימית, ולעיתים טוב שההורים ידעו כי מה שהם עושים מעורר כעס. בסופו של דבר אני יוצא מההנחה כי האופן שבו אני מגיב לאינטראקציה שבין ההורים אינו שונה בהרבה מהאופן שבו הילדים מגיבים, אלא שהיות ואין לי כל סיבה לפחד מההורים ומהתגובה שלהם, אני, שלא כמו הילדים, יכול להגיד להם ישר בפרצוף, או בצורה יותר אלגנטית ללא כחל וסרק, כי מה שהם עושים מעורר אצלי כעס, חרדה, נאמנות חצויה, או אפילו גועל. אני יכול להשתמש ברגשות שלי, שהם למעשה אותן רגשות שיש לילד, בשילוב עם היכולת השפתית שלי, מה שלא תמיד יש לילד, על מנת להתחיל לעזור להורים להבין את ההשפעה של הדברים שלהם על הילדים. ועל מנת להמחיש את הדברים, אני יכול גם להיות מאוד דרמטי ולהחדיר באמצעות המילים המתאימות את המסר שלי להורים. יחד עם זאת, חשוב שכאשר המטפל מכניס את הכעס שלו לטיפול, כי הוא ירגיש שהוא נמצא בשליטה מלאה, כי הבעת הכעס נובעת לצרכים הטיפוליים ולא לפורקן של תחושות המטפל. יש לפעמים בתור מטפלים אנחנו באמת כועסים על אנשים שאנחנו, איתם אנחנו עובדים. אחד מהדברים, אני חושב שהחשובים שאני לומד בטיפול בכלל ועוד יותר מהטיפול במשפחות האלו, זה דבר אחד פשוט, זה צניעות. אחד מהלקחים שאני לומד זה שאני צריך להיות מאוד צנוע באופן שבו אני רואה את עצמי, את יכולת ההבנה שלי ואת היכולת הטיפוליות שלו. משפחות בשלבי גירושין יודעות היטב להצניע מטפלים. המטפלים עובדים מהראש, אבל המשפחות עובדים מהלב ומהנשמה. מתברר כי רגשות חזקים, כמו שאנחנו יודעים, רגשות חזקים שבעתיים מקוגניציות. לא זו בלבד, אלא שבעבודה הטיפולית הרגילה שלנו, אנחנו יודעים היטב איך לעזור לאנשים להשתמש בכוחות הקוגניציה שלהם, בכדי להתבונן על האמוציות שלהם, ובכך לתעל את האמוציות לכיוונים בריאים ויעילים יותר. הניסיון מלמד כי כאשר עובדים עם משפחות בשלבי גירושין, אנו חייבים להיות מאוד צנועים ביכולת שלנו להביא את המטופלים לתודעות שכאלו. עלינו לזכור כי הם נמצאים בעיצומו של משבר, וכי בתפיסה שלהם הדרך היחידה לצאת ממנו הוא להילחם. אנשי טיפול לא כל כך אוהבים להילחם. אנחנו אוהבים שקט ושלווה, אנחנו אוהבים מדברות, והמלחמה די נוגדת את התפיסות הפסטוריאליות שלנו על איך החיים בתוך המשפחה צריכים להתנהל. כך שבסיכומו של דבר אנחנו צריכים להבין כי לפעמים המשפחות האלו חזקות יותר מאיתנו ולא תמיד יש לנו את הפתרונות. כשעובדים עם משפחות בכלל וכמובן עם המשפחות האלו, כמובן עולות הרבה מאוד שאלות אתיות, בהם רק
ניגע בהם בקצרה, אבל אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו כלפי מי אנחנו מחויבים. זה בכל טיפול של יותר מבן אדם אחד, יש לנו את השאלה הזאת. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו טוב לגבי המיומנויות המקצועיות שלנו. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו לגבי המידה שאנחנו בכל זאת מכבדים את האוטונומיה של משפחה או של זוג שנמצאים אצלנו בכפייה, שנשללה מהם האוטונומיה הזאת. וכמובן, כמו שאמרנו, אנחנו צריכים תמיד לבחון את האובייקטיביות שלנו. חשוב שנהיה מודעים לגבי האופן שבו אנו והתפקידים שלנו נתפסים על ידי המטופלים. זאת אומרת, איך הם רואים אותנו. וזאת על מנת שנוכל, אם נרצה בכך, לעמוד בציפיות שלהם אותנו, או לחילופין שנבהיר להם מראש את המגבלות שלנו ושל תפקידנו. הרבה מאוד טיפולים נכשלים בגלל שאנחנו בתור מטופלים לא מצליחים לעמוד בציפיות של המטופלים, בין אם הציפיות הן מציאותיות ובין אם לא. כמו בכל טיפול, יכול להיות מצב שבו המטופלים מתייחסים אלינו כפי שהיו מתייחסים לדמויות פסיכולוגיות אחרות בחיים שלהם, כמו ההורים שלהם, ויכול להיות מצב שבו קיימת אצלם ציפייה כי נוכל, כי נכיל אותם ואת הצרכים שלהם. עם זאת, כמו בכל טיפול אשר נוכח בו יותר מאדם אחד, קיים סיכוי כי בתוך חדר הטיפולים יגיעו ביטויים של תחרות בין המטופלים, וכמו שיש תחרות לפעמים בין אחים, לגבי תשומת הלב שלנו וההזדהות שלנו. התחרות יכולה להיות על תשומת לב של המטפל, על אשרור המטפל, ועל צידו של מי יהיה המטפל. איך נמנעים מקשיים? אני חושב שיש שני דברים פשוטים שאפשר לעשות. האחד זה עניין של תיאום ציפיות. והתיאום ציפיות הוא מרכזי למעשה לכל טיפול. אנשים באים לטיפול עם ציפיות שונות, אשר לא תמיד או אפילו לרוב אפשר להגיד שונות מאלו של המטפל. הפער בציפיות יכול לנבוע מדברים רבים, בין היתר הבנה של המציאות, מערכות ערכים שונות, הבנות שונות לגבי היכולת של המטפל ושל התהליך הטיפולי, והבדלים בין המטפל למטופל לגבי ההבנה של מהות התהליך הטיפולי. החוזה הטיפולי אינו כמו כל חוזה אחר בין שני אנשים, בכך שהוא מגדיר את הציפיות של כל אחד מהצדדים מהשני. עם זאת, במהלך קריטת חוזה טיפולי, על המטפל לקחת בחשבון, בלי להיות פטרנליסטי מדי, כי המטופל לא תמיד יודע מה הוא באמת רוצה. דבר זה בא לידי ביטוי ברור כל פעם שאנחנו מדברים על הבעיה המוצגת, שמזה ניתן להבין כי הבעיה שהמטופל מביא לטיפול איננה תמיד הבעיה האמיתית. דבר נוסף שיכול לעזור זה עניין של בהירות התפקיד, וזה קשור לתיאום הציפיות. קשיים רבים נגרמים כאשר אין בהירות או כאשר יש בלבול לגבי הבנת התפקיד של המטפל. הרבה יותר קל למטפל ולמטופל להגדיר תפקידים בטיפול פרטני. במיוחד טיפול פרטני שקשור לאסכולה ספציפית של טיפול. זאת אומרת, האסכולה מגדיר את התפקידים ואת הציפיות. לעומת זאת, כאשר עובדים עם משפחות בשלבי גירושין, לא תמיד ברור מה צריך להיות תפקידו של המטפל. האם הוא נועד לעזור לבני המשפחה להגיע לתובנות על ההתנהלות שלהם, האם הוא אמור להיות מתאם או מגשר או שוטר, האם הוא אמור להיות שופט ופותר מחלוקות, והאם הוא אמור לייצג אינטרסים של הילד. התשובה לדעתי היא כן, אבל גם לא. כל אחד מהתפקידים האלו לא רק שהוא לגיטימי, אלא שגם נדרש כאשר הורים נמצאים על הרצף שבין פירוק המשפחה לשיקומה. אלא מה? חשוב כי התפקיד או התפקידים אותם מבקש המטפל לאמץ יהיו ברורים מראש לו ולמשפחה, וכאשר היעדר הבהירות
יכול להוביל לבלבול, לאכזבה, לכעס ולסופו של דבר לכישלון הטיפול. אפשר לסכם אם כן את הכל בכמה נקודות. בטיפול בגירושין מחייב המטפלים לבחון היטב את עצמם, את הנטיות שלהם, את הציפיות שלהם, את איך שהם רואים את התפקיד שלהם, איך שהם רואים את המשפחות שלהם. ככל שאנחנו נבין יותר את עצמנו, אז נוכל להיות מטפלים יותר טובים. אנחנו צריכים להיות צנועים ביכולות שלנו. המשפחות לפעמים וגם המציאות לפעמים חזקה יותר מאיתנו. כשאנחנו מטפלים בזוג אז זה שניים נגד אחד, לא תמיד שהם עובדים ביחד, אבל גם אם שניהם עובדים כל אחד לחוד, לפעמים הם יכולים יותר, להיות יותר חזקים שלנו, מאיתנו. אנחנו צריכים ללמוד איך לעבוד עם הרגשות שהם מעלים אצלנו. ובסוף אנחנו צריכים, כמו בכל טיפול, בכל סוג של מקרים קשים, לזכור כי לא עליך המלאכה לגמור מצד אחד, אבל מצד שני, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. תודה רבה.